שלום חברים, כאן יוגב מרקנטי, בעלים של סטודיו וואי ספורט פיטנס סטודיו. מה שלומכם? אז שוב אני מציג את האימון שלי השלישי לשבוע השני. זה אימון C, אימון רגליים. שוב אנחנו מתחילים בחימום, אחרי זה בטן כרגיל, ואנחנו נכנסים לאימון ישר. אז מה יש לנו באימון היום? ככה, יש לנו לחיצת רגליים, העליתי במשקל, נשארנו את אותם כמות סטים כמו שבוע שעבר, אבל העליתי את משקל העבודה, ומכרעים, נשארתי עם אותו משקלי עבודה, ואחרי זה יש לנו דדליפט, בדדליפט גם העליתי את משקל העבודה ל-105 קילו, ותאומים נשארתי עם אותו משקל, אבל העליתי את כמות החזרות. ככה העצמתי את הווליום הזה ואת העצימות להשבוע, ואנחנו נתחיל לעבוד. יאללה, בהצלחה. היי חברים, אז אני עושה 3 דקות חימום באופניים, כרגיל כמו כל אימון. שוב אני חוזר על זה, אני אוהב להשתמש באופניים, ידיים ורגליים עובדות. אין אימפקט לברכיים, אני סובל מאוד מהברכיים, זה חימום טוב, זה, אני מרגיש שזה ממש מחמם לי את השרירים, וישר אני נכנס לחימום ספציפי. אחרי זה, ראשית אני עושה כפיפות בטן, אני עושה סופר סט של כפיפות בטן רגילות, ואחרי זה לג רייז. עשר חזרות כפיפות בטן רגילות ועשר חזרות כפיפות רגל לג רייז. כמו שדיברתי בסרטונים הקודמים, חשוב לשמור על הדגשים בכפיפות הבטן, לא צריך לשים עומסים מאוד מאוד כבדים, חשוב לשמור על העקרונות של לעלות חוליה חוליה ולרדת חוליה חוליה, רק אז באמת הבטן תעבוד כמו שצריך, נרגיש אותה מלמעלה עד למטה. וישר אני עובר לחימום ספציפי, פשיטות ברכיים כנגד מכונה. כאן יש לי 25 קילו, אני מרגיש שאני ממש מחמם את הברכיים לפני שאני נכנס לתרגיל של לחיצת הרגליים שלי. יפה, והנה פה אני בתרגיל לחיצת הרגליים, ממקם את הרגליים כמו שצריך, מדביק את הגב תחתון לספה, ממלא האוויר בבית החזה ומתחיל לעבוד. ספציפית המכונה הזאת שלי אין לה טווח תנועה כל כך גדול, לכן כדי באמת לגרות את שריר האב הראשי ובכלל את הרגליים בכללי, אני צריך לשים משקל די כבד. במכונות אחרות באמת אין טעם לשים משקלים כבדים כשיש טווח תנועה כל כך גדול. הטווח תנועה גדול בדרך כלל מרגיש את העבודה הרבה יותר טוב על הרגליים. אם זה מה שיש לי, אם זה ננצח. שלוש סטים כאלה, ואחרי זה אני נכנס למכרעים. מנוחה, סט שלישי. חשוב לציין, אני נח 40 שניות במנוחה, אני לא עושה מנוחות ארוכות. יפה מאוד, והנה אני כבר נכנס למכרעים. 5 חזרות עם 50 קילו ועוד 5 חזרות עם 40 קילו, סופר סט. כמו שאתם רואים, אני נותן דגש על הרגל הימנית, אני עושה שתי פסיעות קדימה עם רגל ימין ופסיעה אחת קדימה עם רגל שמאל, שוב לתת פוקוס לרגל הימנית שלי. לצערי אני מפותח יותר בשרירים של הירך, של הארבע ראשי ברגל שמאל, ואני משתדל לתת את הפוקוס יותר ברגל ימין. גם המסל מיינד קונקשן שלי ברגל הימנית הוא לקוי, אני לא מרגיש כל כך את העבודה על השריר, לא משנה כמה מאמץ אני אעשה.
לכן אני משתדל לתת את המאמץ יותר על רגל ימין. לא כל הזמן אני ממש מרגיש מספק ממה שאני עושה, אבל מתמיד, וזה כן, אני רואה את השיפור שאני נותן פוקוס על צד אחד יותר מאשר לצעוד עם הדיפולט ופשוט לקוות שיהיה טוב. בתחום הזה אפשר לקוות ולעשות דברים, פשוט צריך לתכנן ושהכל יהיה מתוכנן ומסודר, כך שבאמת נדע לאיזה כיוון אנחנו הולכים. בסט השלישי והאחרון החלטתי פשוט לעשות פסיעות אך ורק עם רגל ימין, כדי להגיד את העבודה אך ורק על הרגל הימנית שלי, ממש לשים פוקוס עליה יותר. הסיבה שאני נמצא בכל הסיפור הזה, אני חושב, מלבד הנושא של המאסל מיינד קונקשן, זה כתוצאה מהפעילויות שעשיתי בתור ילד, קרוב לעשרות שנים, אמנות לחימה, שגרמו לי לקבל איזושהי אסימטריה, תמיד רגל שמאל קדימה, תמיד רגל שמאל היא זאת שהיא חזקה על הרצפה, נתן את השיפור המשמעותי הזה לאורך כל השנים, ורגל ימין היא תמיד הייתה מאחורה, ולכן היא גם פחות הייתה דומיננטית בכל הפעילות שהייתי עושה. לכן צריך לשים לב כשאנחנו עושים פעילויות אסימטריות. ועכשיו אני מתחיל את הדדליפט, מקווץ את כל הגוף, מזדקף עם גב ישר, מסובב מרפקים אחורה, מגייס את השכמות, לוחץ את הרגליים כלפי מטה לכיוון הרצפה ומנתק את המוט בזכות עלייה של הגב כדי לקבל את אפקט של הג'ק, לחיצה גם כלפי מטה וגם משיכה כלפי מעלה, מה שגורם לנו לנתק את המוט ביעילות ולהצליח לשמור על גוף מקווץ לאורך כל הדרך, ולא לחשוב שזה רק עבודה של רגליים, בעבודה כללית של כל הגוף. 3 סטים, 5 חזרות ואנחנו מסיימים. עכשיו אני עובד על התאומים, כמו שהזכרתי בסרטונים הקודמים, אני לא אוהב לבצע מתיחה גדולה על השריר, כדי להצליח לטרגט את השריר בקטע של הקיבוץ. ברגע שאני מותח את השריר יותר מדי, מה שקורה לי, אני לא מצליח לטפס עם העקבים גבוה, מה שגורם לשריר רק להימתח ולהגיע למצב ישר. אני רואה הרבה אנשים שעושים את הדבר הזה, ולצערי זה לא הדרך הנכונה. יכול להיות שזה בגלל המשקל, יכול להיות שזה בגלל חוסר מודעות, אבל אני ככה מצליח לעבוד על השריר שלי בצורה יותר טובה. אולי נמצא איזשהו פתרון אחר. זהו חברים, סיימתי תימון הרגליים שלי, תימון C. האמת שלפי הזמן של הצילום, 49 דקות לקח לי כל האימון, כולל החימום, כולל הבטן, כולל כל התרגילים, והאמת שנחתי די הרבה יחסית למה שאני רגיל לנוח. אני נח 40 שניות לכל היותר בתרגילים, כל האימונים שלי, כל תוכנית האימונים שלי. אתם רואים, אני נח 20 שניות, 6 סטים, רק בסט הרביעי התחלתי להרגיש שהשריר באמת עובד. יכול להיות שאני צריך לשנות את הגישה, להתחיל משקל כבד יותר ולהוריד את משקל העבודה לאורך התשישות של השריר. זאת אומרת, ה-70 קילו שאני שם בסמית משין התחילו להשפיע אך ורק אחרי 4 סטים. תרגיל כבר התחלתי להרגיש, זאת אומרת שבפועל כמעט רק 3 סטים היו באמת כאלה שהגעתי למיצוי של השריר. יכול להיות שיש פה מחשבה לרדת קצת ולהעלות את משקלי העבודה בתחילת התרגיל ולהוריד את משקלי העבודה לקראת סוף התרגיל. שמתם לב במכרעים, בסט האחרון עשיתי רק את רגל ימין כדי להעלות את הדגש ואת הפוקוס על רגל ימין. זהו, תודה שצפיתם, נתפגש באימון הבא מחר, ביי!